כשבוע לפני ההתנתקות, מוחמד דחלן, מהבטחות ההנהגה הפלסטינית, לקח את פרשן הערוץ הראשון, עודד גרנות, לסיבוב בעזה. בוא יהיה הנמל של עזה. אני חושב כן. זו החלטה של הקבינט שלנו, לפי ההמלצה שלי, ויהיה המנהרה ככה, מתחת לכביש פה, וניקח את האדמה של נצרים, כי אני חדמה של הנמל. יש שירותים של הנמל. דחלן, מבוסה מהסתלקותם הקרבה של הישראלים, הבטיח להפוך את עזה לפנינה תיירותית. באוויר הייתה תחושה של שינוי. هذا الجيل اذا لمجد امل خليهم يتقدموا هذا الجيل سيكون عنوان للمواجهه هيمشخ يدوع מערכת יחסים שהחלה בחטא ונועדה לכישלון, הלכה והידרדרה עד לפיצוץ שעלה על כל דמיון. الله اكبر الله اكبر 75 שנה לאחר שנוצרה אותה רצועה חנוקה וחונקת. לא היה דבר כזה רצועת עזה. היא למעשה מה שהמצרים כובשים בארץ ישראל במלחמת העצמאות, מהמדינה הערבית שהייתה אמורה לקום. השם של רצועת עזה בעברית רצועה בגלל הצורה שלה, באנגלית סטריפ, אותו דבר, בערבית נקראת קטע. אבל הקטע של מה? הקטע מפלסטין. בגלל זה גם המצרים אומרים, אנחנו לא נספח את זה, כי אנחנו לא הופכים את זה למצרים. אנחנו משאירים משהו קטן מפלסטין ההיסטורית, שממנו למעשה תיווצר ביום מן הימים פלסטין הגדולה. לאחר מלחמת העצמאות, עזה כלל לא עניינה את ישראל. הרי האום חילק אותה לערבים, לא לנו. אבל בעודנו מרחיבים את אחיזתנו במרכז הארץ, לא שמנו לב למה שאנחנו יוצרים שם למטה. התושבים הערבים שחיו מיפו ודרומה עד לרצועת עזה, חלק ברח, חלק גורש, חלק נעשה, וכולם הלכו לעזה ויצרו שם את האוכלוסה של הפליטים. מחנות הפליטים הפכו לסיר לחץ, והטרור החל לזקוף את ראשו. זה הביא את ישראל לכיבוש הרצועה במבצע קדש. אם תרצו, היה זה סבב הלחימה הראשון בין הצדדים. המאמץ הצבאי ב-56 הוא יחסית קצר. ישראל באלימות מאוד מאוד גדולה מחסלת את כל הרשימה שלה, של הפדאיון שהיו לה, כולל כמה מעשי טבח באוכלוסייה האזרחית שעד היום נשמרים מאוד מאוד חזק בתוך התודעה ההיסטורית הפלסטינית. בערך משהו כמו סביב 1,000 הרוגים יש בתוך התקופה הזאת של חודשים ספורים. בסיום המבצע ישראל החזירה את עזה לשליטת מצרים, אבל במלחמת ששת הימים כבר כבשנו אותה כדי להישאר. החלטה שיהיו לה השלכות מרחיקות לכת בעשורים הבאים. ישראל מאוד מהר מבססת אדמיניסטרציה אזרחית ברצועת עזה. היא מכניסה דואר ישראלי, משטרה ישראלית. למרות הצפיפות הממוצעת של האוכלוסייה ברצועת עזה, יש שם היום כתמים בלתי מיושבים שאפשר באמצעים טכניים נאותים להועיד אותם היום להתיישבות יהודית. מיד לאחר ששת הימים אנחנו התחלנו להקים שם יישובים. כשהרעיון המרכזי כנראה היה לנתק את עזה מרצועת מצרים. למה כזה חשוב לנתק את עזה מרצועת מצרים? הבה ונזכור, קצה רצועת עזה זה פחות מ-50 קילומטר מתל אביב. והמצרים במלחמת העצמאות הגיעו עד לאיפה שהם הגיעו. 40 משפחות המשתייכות לזרם הדתי-לאומי באו לכאן לא רק מטעמים כלכליים, אלא במיוחד מתוך הכרה כי רצועת עזה היא חלק בלתי נפרד של ארץ ישראל השלמה. כרגע יש לנו יחסים מצוינים עם השכנים שלנו ערבים, אנחנו קונים אצלהם בחנויות, הם מתארחים לעתים באזור שלנו, ואנחנו מקווים בעתיד שהדבר הזה יימשך. אנחנו לים, אכלנו מסעדה, עד היום המסעדה הזאת קיימת של אבו חצירה. במפגש הכיכר בנתיבות נזכרים בערגה בעזה. מבחינתם בשנות ה-70 וה-80 זו הייתה העיר הגדולה שבה ערכו את הקניות ובילו בסופי השבוע. היה קו של אגד 40 יוצא מבאר שבע כל שעה לעזה בחזרה. הייתה רק בעיה אחת, המצב הקשה במחנות הפליטים תדלק את השנאה כלפי ישראל, והטרור רק הלך והתגבר. השנאה אלינו הישראלים בין סמטאות ובלוקונים אלו היא פתולוגית. 24 שנים יושבים הפליטים בסירי הלחץ של המחנות, אולם כל ילד בן 6 שתשאל ישיב לך כי הוא ממג'דל מיפו או מחיפה.
שם כך מספרים להם היה גן עדן, והישראלים בתאוותם לשטחים שדדו הכל. כבר אז אפשר היה להבחין בניצני תורת הלחימה שמאפיינת את ארגוני הטרור גם כיום. הערבים הם אומני ההסתרה וההסוואה, ובמחנות הפליטים עשרות בונקרים ומחבואים לבני אדם וציוד. בסדרה של פעולות כוחניות, ישראל מצליחה לבלום את הטרור, ובמקביל מבינה שצריך לשנות בדחיפות את המציאות הקשה. ישראל מנהיגה משנת 70 את מה שמכונה מדיניות הדלת הפתוחה. נשפר לאנשים האלה את רמת החיים, ואז אי אפשר יהיה פשוט לשלם להם בשביל לזרוק רימון. והדבר הזה מביא לסגסוג כלכלי ולרמת חיים הרבה יותר גבוהה. אנשים יכולים לקנות בתים חדשים, לצאת, הם יכולים לקנות מוצרי חשמל. אפשר בפעם הראשונה לראות עלייה ממשית ברמת החיים גם אצל הפליטים הפלסטינאים, שהעולם שמע עד כה רק על סבלם ורמת חייהם הירודה. שלום לכם, ברוכים הבאים. יצחק איני אבדי היה מושל ומפקד רצועת עזה בתחילת שנות ה-70. מלבד הלחימה במחבלים, הוא היה אמון על הטיפול באוכלוסייה, כשישראל הבינה שבלי ניהול אזרחי אין שום סיכוי לעתיד טוב יותר. הטרור הודבר לא כי הכבדנו את ידינו במאבק נגד הטרור, אלא יצרתי מצב שיש לאוכלוסייה מה להפסיד. הקלתי בהדרגה על העוצר, והתחלתי לעסוק בעשייה קונסטרוקטיבית. עבודה בישראל, טיפוח החקלאות. מספר הדייגים עלה ב-30% לעומת מה שהיה בתקופת המצרים, שכל הדגה נמכרת, שמחיר הדגים הוא טוב. זה עניין של שנה או שנתיים עד שנוכל לומר בכנות שברצועה אין חוסר עבודה לחלוטין. רשת כל הייתי גר אני בתל אביב. והייתי העבודה שלי חשמלאי. איפה אתה גרת בתל אביב? בלילבלום. ברחוב בלילבלום. פיר, צווי. דס צווי, ודס פיר. ג'נוק. ואני מבסוטה פיה ג'דן, לאן בלדי, לאן עיישה פיה פלואת הנחל, יעני. ולוודע כוויס והדי ג'דן, מה פיש אי שי, יעני, בדייק. לרגע אפשר היה לחשוב שהנה המציאות סוף סוף משתנה, אבל מתחת לפני השטח, התרחשו תהליכים שישראל לא השכילה לזהות. התנאי הוא שמי שעובד בתוך ישראל זה אנשים שהם כוח עבודה לא מיומן. זאת אומרת, אתה לא יכול להיות אקדמאי, רופא, מהנדס, כן, מקצועות חופשיים ולעבוד בתוך ישראל. זאת אומרת, הכלכלה של רצועת עזה חייבת להישאר תלויה בישראל. מתוך מטרה ברורה להפוך את רצועת עזה לחלק מישראל ולספח אותה. מכיוון שלא המשיכו בדרך של העשייה הקונסטרוקטיבית עם האוכלוסייה האזרחית, בלי מים, בלי חשמל, בלי דלק, בלי תרופות, אז הדבר חזרה לקדמותו, זה מה שקרה. ג'באליה הוא מחנה הפליטים הגדול ביותר תחת שלטון ישראל. 45,000 פליטים עם הריבוי הטבעי הגדול ביותר בעולם. בלב המחנה אגם מצחין של ביוב. במינהל האזרחי אומרים כי עוד 2.5 תושלם מערכת הביוב, אולי. בתוך המחנה מתארגנות קבוצות קטנות של מחבלים צעירים, בידיהם מצבורים של רימוני F1 מתוצרת ברית המועצות, ועליהם נוספים מטענים מאולתרים ובקבוקי תעבירה תוצרת בית. ישראל לא ראתה שלאורך כל הזמן הזה בעצם נוצרת תסיסה הולכת וגוברת בקרב הפלסטינים. הדבר הזה שישראל חשבה שהוא עובד בסדר גמור, למעשה התפוצץ לכולם בפנים באינתיפאדה הראשונה. עזה השבוע דמתה לעיר במלחמה הגדולה. עשן המחסומים שהתאמר מכל שכונה, השביטה והאבנים המסוכנות, ביטאו הסלמה בהתקוממות. הילדים של סוף שנות ה-80 בעזה כבר יגדלו לעולם אחר לגמרי. האינתיפאדה הראשונה היא קו פרשת מים בעוד מובן, וזה שממנה למעשה ישראל הופכת את המדיניות שלה, וממדיניות הדלת הפתוחה והרעיון של אינטגרציה של עזה אל תוך ישראל, ישראל מתחילה בתהליך התנתקות הדרגתית. בשנות ה-90 נבנית הגדר, מתוך תקווה שהסכמי אוסלו ישאירו אותה נושמת. מה היה לכם פה? מה היה לנו פה? היה שמירות. ככה אני מסכם את הכל. הזריקות אבנים, בקבוקים, ירי. אחד הכלים זה שיהיה לכם ברור. והיה גם חומוסים, פיתות.
במאי 1994 נחתם הסכם קהיר וישראל מוציאה את צהל מהרצועה למעט יישובי גוש קטיף, מעבירה את המפתחות לרשות הפלסטינית. הנספחים עוסקים בבחירות, הסדרי הבחירות, בנסיגה של כוחות צהל מרצועת עזה ומיריחו. עכשיו קלינטון מסדר את לחיצת היד. אבל הסכמי אוסלו כידוע קרסו והאינטיפאדה השנייה חיסלה סופית כל סיכוי לשינוי. התקווה שההתנתקות ועקירת יישובי גוש קטיף יביאו בשורה, התבדתה במהרה עם עליית חמאס לשלטון. אתם יכולים לשמוע ברקע את קולו של מנהיג החמאס בעזה, השייח' אסמאעיל הנייה, שנושא את דרשת יום השישי שלו כאן במסגד המרכזי במחנה הפליטים שאטי. ואולי זו עדות נוספת לכך שהמוקד הפוליטי הפלסטיני עובר למסגדים. ההתנתקות היא לא מהלך בהסכם עם הפלסטינים, והוא גם לא מתכנן את היום שאחרי עבור הרשות הפלסטינית. לא אומר ישראל נסוגה ושהפלסטינים עכשיו ישברו את הראש עם עזה. התוצר של זה, ששרון וכלל האנשים שמסביבו לא חשבו עליו, זה שההתנתקות תצטייר כהישג אדיר של חמאס. וישנה סוגיה מצרית. מצרים הרי שלטה בעזה עד 1967. רבים בישראל תוהים מדוע לא החזרנו אותה בהסכם השלום. הם מעולם לא רצו בה, הם לא חשבו שזה שייך להם. ברגע שנחתם הסכם השלום בין ישראל למצרים, מצרים אמרה עד לקו הזה את הכל. מעבר לקו אפילו דונם אחד אנחנו לא רוצים, וגם לא היו מוכנים להחליף. המצרים לא רצו, אנחנו לא הצלחנו, והפלסטינים לא באמת ניסו. לא נותר אלא לשאול מי יושיע את הרצועה האומללה. רצועת עזה היא לא טריטוריה שיכולה לעמוד בפני עצמה ולהחזיק מעמד. רצועת עזה צריכה להיפתח, היא חייבת להתחבר בשלב ראשון לגדה המערבית, בשלבים אחרים, לכלל המזרח התיכון, לים, גם אל תוך ישראל. הבעיה היא ברצועה, הבעיה היא לא בעזה. כשעזה תהיה בלי הרצועה, המרחב הזה ייראה אחרת.